לקראת היום יום של ג' תמוז. הרבי מצטט מאדמו"ר המהר"ש, כותב הרבי ככה, אדמו"ר המהר"ש, אדמו"ר הרביעי של חב"ד, אמר שהנחה יהודית, כשאדם נאנח שבא לו חס ושלום בסיבה של לא טוב גשמי, הוא נאנח בגלל שיש לא טוב לו בגשמיות, היא גם כן תשובה גדולה. עצם ההנחה זה תשובה. ובפרט כשההנחה באה בסיבה של לא טוב רוחני, שהיא ודאי וודאי תשובה מעליותה. זה ודאי תשובה. ההנחה מוציאה מעומק הרע ומעמידה במעמד טוב. זה המושג של ההנחה. הנחת מקשרת אותנו עם עולם התשובה, עולם שרוחני יותר. כך מוסבר בחסידות על מושג של תשובה. התשובה זה עולם רוחני יותר גבוה מהעולם שאנחנו נמצאים בו. ולכן תשובה יכולה לחפר על עבירות וכולו וכולו. נדבר פעם בהזדמנות על מושג של תשובה, נדבר על זה גם כן. בהלכה אנחנו נלמד היום על מנהג. מנהג ש... מקובל בסוף תפילת העמידה של כל שלושת התפילות, או כל התפילות של העמידה שיש בשחרית, מוסף, במנחה, בערבית, בנעילה, כל תפילות העמידה, לפני שאומרים את האי רצון האחרון של תפילת העמידה, יש שנוהגים להוסיף פסוק מהתורה ומהנביאים ומהכתובים שמתחיל בשם של האדם, באות הראשונה של השם של האדם, ובאות האחרונה של מסיים באות האחרונה של שם האדם. המקור של המנהג הזה זה מבוסס על פסוק במיכה, שם בפרק ו' פסוק ט' כתוב ותושיה יראה שמך. אומר שם רש"י שכל מי שאומר בכל יום מקרא המתחיל ומסיים כמו שמתחיל ומסיים שמו, התורה מצילתו מגיהנום. לכן המנהג הוא להגיד פסוק כל יום בכל סוף תפילת עמידה שמתחיל באות הראשונה של השם של האדם והאות האחרונה של השם של האדם. רשימה שלמה של השמות מופיעה ברוב הסידורים, אם לא אפשר למצוא את זה בקלות. חסידי חב"ד נוהגים, יש חסידים בכלל, נוהגים להוסיף גם את השם של הרבי. למשל, אנחנו, חסידי חב"ד, נוהגים להוסיף את הפסוק ממשלי, מאור עיניים ישמח לב, שמועה טובה לדשן עצם, על השם מנחם. ואת הפסוק מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, שזה פסוק מספר במדבר, על השם מנדל. בתפילה אנחנו בפסוק השם גבולך שלום חלב חיטים יסביעך. אז אחרי שהסברנו את הפסוק של חיזק בריחי שעריך עם כל הפרטים שדיברנו אתמול, וכמובן שיש הרבה יותר מזה, אז מבטיח לנו הפסוק הבא, השם גבולך שלום, שלא רק בירושלים ובציון אלא בכל גבולי ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שלום. וחלב חיטים זה לא חלב חיטים, אלא חלב חיטים זה החלב הכי המשובח של החיטים, זה מה שיסביח. הפרנסה שלנו תהיה מהמשובח שבמשובח. איך שכתוב בגמרא, אמר רבי יהודה, לעולם יהיה אדם זהיר בתבואה שבתוך ביתו, שאין מריבה מצויה בתוך ביתו של האדם אלא על עסקי תבואה. המריבות בדרך כלל זה על הפרנסה. אז שיהיה לנו שפע של פרנסה, כשיהיה לנו שלום בבית. וזה
קצת מהמובן של הפסוק הזה. והיות שאנחנו בג' תמוז, אז אנחנו ננסה להגשים למשך הימים הקרובים או הזמן הקרוב משאלה של הרבי, שאדם כל יום יקדיש רגע מהזמן שלו על משיח וביאתו. אז אם ניקח את ההלכה של משיח, שזה מופיע בהלכות מלכים ביד החזקה של הרמב״ם, אז הרמב״ם כותב שם בין השאר, וכל מי שאינו מאמין, שאינו מאמין בו במשיח, או מי שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר הנביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבינו, שהרי התורה העידה עליו שנאמר, ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקבצך מכל העמים, ואם יהיה נידחה בקצה השמיים, משם מקבצך השם אלוקיך וביאך השם אלוקיך אל הארץ. וזה דברים מפורשים בתורה. זאת אומרת, יש חובה לחכות כל יום לביאת המשיח. מה זה? למה אנחנו מחכים? מה זה בדיוק? אם ירצה השם, נלמד בשיעורים הבאים. עד אז שהמשיח לא יחכה, עד שנבין את זה, אלא שיבוא מיד בגאולה האמיתית והשלמה. אמן.